רוצים לומר שלום ובוקר טוב לפרשננו הפוליטי-מדיני יעקב ברדוגו, שלום לך. בוקר אור עידו. ברדוגו, בוקר עצוב עם הידיעה הקשה על נפילתם של ארבעה לוחמים ברצועה, כל זאת במקביל לאירוע אתמול בלבנון עם פיצוץ הביפרים, ואני מנסה להבין, כשמדברים על העברת מרכז הכובד אל הצפון, איך בעצם זה משפיע על כל מה שקורה כאן? זה אומר שישראל במלחמה רב-זירתית, במלחמת קיום, בוקר מאוד קשה עם הידיעה הזו שמגיעה מעזה, אבל בוקר שגם מזכיר לנו שאנחנו לא יכולים רק לחיות ולצהול על הישגים מאוד גדולים. המלחמה היא תהיה ארוכה וממשיכה להיות כואבת וכואבת מאוד. איך אומרים, הימים האלה הם של בין קרנבל, בין פסטיבלים ובין חיוכים שאנחנו ראינו אתמול בעקבות פעולה שאני לא יודע, ישראל לא לוקחת עליה אחריות שמיוחסת למקומות אחרים, לבין משהו שמאוד כואב בעזה, מזכיר לנו את המציאות הזו, אבל אנחנו נמשיך להיות במלחמה הרב-אזורית הזאת, רב-זירתית הזו, עוד לפי דעתי זמן רב. לבנון אתמול עלתה על הגל, והיום עזה מזכירה לנו שהיא עדיין פה. כן, ובאמת כשאנחנו מדברים על המשמעויות וההשלכות של האירוע באמת משמעותי הזה בלבנון עם פיצוץ הביפרים, השאלה לאן זה לוקח את האימות שלנו אל מול חיזבאללה, אל מול לבנון. תושבי הצפון חשבו שזה איזושהי פתיחה למתקפה שתבוא, בינתיים כמעט יממה עוברת ויחסית שקט, בטח שהם מצידנו. השאלה אם אין לזה איזשהו המשך, איזשהו פולו-אפ, מה בכל זאת צריך לקרות? תראה, כשראש הממשלה אמר שזה לא סוף פסוק, לא בטוח שישראל לוקחת על עצמה את האחריות, אני אומר, והכל זה שאנחנו יודעים שישראל לא לוקחת אחריות על מה שקרה אתמול בלבנון, למרות שהלבנונים מאשימים את ישראל, אמר שזה לא סוף פסוק, ושאתמול גם בבוקר דיברנו פה על החזרת או על הוספת נושא הנוסף החדש של המלחמה בצפון, השבת התושבים לצפון, אז אנחנו מבינים שאנחנו הולכים לקראת המערכה בצפון ולהעצים אותה. אבל בכללי המשחק הבינלאומיים, ככה אני מנתח את זה, כרגע אנחנו משחקים על לוח השחמט, לא כיוזמים את הפעולה, לא אלה שיפתחו את המלחמה בלבנון, זה גם כדי לקבל מטריה מדינית, כדי לקבל לגיטימציה עולמית. אני מבין שכללי המשחק האמריקאים מפעילים עלינו לחץ גדול לא לקבל ולא לייצר את אלה שפותחים את המלחמה בלבנון. יכול להיות שזה ישתנה בימים הקרובים, ויכול להיות שמה שנותנים כרגע בעצם את היכולת של ישראל לבוא ולהגיד לא אנחנו תקפנו ראשונים, לא אנחנו, לא דין פעולה כמו שראינו, פעולת סייבר מדהימה, כדין מתקפה שהיא כוללת תמרון צבאי קרקעי, כי אחרת כל הסיפור של לבנון הוא לא רק תקיפה אווירית, אלא תמרון צבאי קרקעי כדי להשיב את התושבים בצפון הביתה. ישראל כרגע מחכה למהלך הבא האיראני-לבנוני כדי להמשיך. יכול להיות שהיא תקדים אותו, כמובן הכל בהתאם למה שקורה במפה הלבנונית, אבל אני חייב להגיד לכם פה בבוקר הזה עידו, שכשאני מסתכל היום על ההדלפות שיוצאות אתמול והיום, אתמול פחות הבנתי אותם, היום אני מבין אותם, אני דרך אגב עובד דרך המדליף המרכזי של גורמים במערכת הביטחון, רונן ברגמן, שכותב היום את הכתבה בידיעות אחרונות, והלסתות שלי נשמטות, שבכירי מערכת הביטחון שמדברים אצל ברגמן, אלא אם כן הוא ממציא אותם, שזה יש לזה סיכוי לא קטן, שהם מומצאים, אותם הם בעצם, איך אומרים, לא מרוצים מהפעולה הזאת שקרתה על ידי מדינה זרה או מישהו אחר בלבנון. הם מטילים ספק, והם גם, אתמול הוא כותב שהם כבר אמרו לו קודם לכן שזה הולך לקרות. תקשיבו טוב טוב, צריך לראות מה קורה היום בכתבה של רונן ברגמן. יש לו בכירי מערכת ביטחון, ואכן הלכתי לכתבה של אתמול, ובאמת הם אומרים שם מזהירים מפעולות נמהרות בלבנון, ומודיעים על כך שישראל הולכת לקבל החלטה לעשות פעולה בלבנון, ואז אתה מבין את סוג ה...
הטרלול שקיים היום במערכת, שיש גורמים במערכת הביטחון, לפי הכתבה, גם גורם בכיר מאוד מאוד מאוד, שבעצם מזהיר מפני מעשים ישראלים חסרי אחריות בלבנון, ואתה, בעיניי, זה הדבר הכי דרמטי שקורה. כן. הוא קורא לזה קרב החליפות נגד לובשי המדים, משהו מטורלל לחלוטין, מראה על עומק השבר שבעיניי הוא הדבר המרכזי שיש במערכת הביטחון בחלקים ממנה, שיכול להיות שהביאו אותנו גם עד הלום, 12 חודשים כמעט לאחר תחילת המלחמה, עם קרעים בתוך מערכת הביטחון שגורמים לכך שאפילו פעולה שכזו נתפסת ביניהם כאיזה פעולת רעב. ראינו אתמול את ישראל זיו, אחד הדוברים המרכזיים, את עמוס גלעד, עוד אחד דובר מרכזי של אותם דוברי אמריקאית, ממש בצורה אחרת יוצאים כנגד ההצלחה הזו שקרתה בלבנון, שעדיין לא מיוחסת לישראל. זה סוג הטרלול שממנו אני חושש, ועליו אני מסתכל בבוקר הזה. בהחלט. אני חייב לשאול אותך, ברדוגו, בימים האחרונים דיברנו כאן באריכות על העניינים הפוליטיים והמהלך של צירוף הימין הממלכתי לממשלה. אני מנסה להבין, שר הביטחון שכבר ראה את עצמו רגל וחצי מחוץ למשרד, איך הוא מתנהל בכל האירועים הביטחוניים המשמעותיים מאוד שנמצאים כאן, וגם השאלה עד כמה זה יכול, האירועים הביטחוניים יכולים לעכב את המהלך, אולי אפילו שלא לומר לבטל אותו, איך אתה רואה את זה? לצערי, ויש לי הרבה מאוד סימפתיה ליואב גלנט, האיש, אפילו סימפתיה גדולה, לצערי, זה מסתיים, החוסר האמון שמביע שר הביטחון בתקופה האחרונה, ולטעמי גם ביומיים האחרונים, לטעמי גם במה שדיברתי קודם לכן, לטעמי הוא לא ימשיך בתפקידו, אני כבר אפילו רואה את זה בצורה ברורה, יואב גלנט בעצם יצר איזה סוג של, אני לא רוצה לקרוא לזה מרד, אבל לעומתיות כל כך חריפה שאין ממנה דרך חזרה, ואנחנו גם רואים את זה אתמול בדיונים, אנחנו מבינים מדיווחים, תמיר מורק שלנו מדווח על כך שהיה דיון שהוא זמן אליו, דיון התייעצות מאוד מצומצם, שהוא לא הגיע כשהוא נמצא בקריה. והוא במקביל יוצר דיון שמוציאים ממנו תמונות שהוא מקיים דיון עם בכירי מערכת הביטחון, כשבחדרים הסמוכים, ככה על פי הדיווח של תמיר מורג, מתקיים דיון עם חברי הקבינט הבכירים באותה שעה, ובבדיקה שעורך תמיר מורג אומר עם האנשי גלנט שהוא הוזמן לדיון, הוא הוזמן לדיון והחליט לא לבוא. סוג מאוד מאוד מסוים של ימים מאוד קריטיים של מדינת ישראל, של משחקי כוח, לכן אני, גם אם זה יעבור עוד יום, גם אם זה יעבור עוד יומיים, עוד שלושה ימים, להערכתי יואב גלנט עם אותו רגל וחצי בחוץ שעליו דיברת, אולי אפילו עם שתי הרגליים בחוץ, אפילו עם אוסטין, שר ההגנה האמריקאי יבוא, וכנראה על פי גורמים אמריקאים ינסה לשדל, דבר בעיניי תמוע ביותר, שאמריקאים יקבעו או ינסו לקבוע מי שר הביטחון במדינת ישראל, דבר עם תהייה מאוד גדולה, אבל בלי כל קשר, אין אמון יותר של ראש הממשלה בשר הביטחון, כך עולה מכמעט כל שיחה, ולכן האירוע הפוליטי הזה יסתיים כשיואב גלנט להערכתי לא ימשיך בתפקדו, אפילו יותר מזה בימים הקרובים, אפילו הרבה יותר קרוב מאשר נשמע רחוק. כמובן זה תלוי במה שקורה באירועים כרגע, אבל כפי שמסתמן, יואב גלנט כבר עניינית, כן. לא מנווט את הספינה הזו. כפי שאתה אומר, זו נקודת המפתח, האמון בין ראש ממשלה לשר הביטחון שלו. בלי אמון אי אפשר להתנהל, בטח לא בשעת מלחמה כזו בכמה חזיתות. יעקב ברדוגו, פרשננו הפוליטי-מדיני, תודה רבה לך. תודה רבה, יום טוב.